שלום לכם, ערב טוב. אחרי יותר מ-500 ימים של משבר פוליטי, יש ממשלה בישראל. לפני שעה קלה הושבעה הממשלה החמישית של בנימין נתניהו, ובמוקד המשדר שלנו הערב הזה בעקבות השבעת הממשלה. אנחנו פותחים עם סבב כותרות קצר. תחילה אליך, מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. מתי, שלום לך, ערב טוב. ערב טוב. אז יש ממשלה, 34 שרים, ממשלה הגדולה ביותר בתולדות מדינת ישראל, בלי ימינה, אבל עם פוטנציאל גדול, לשרוד 4 שנים. ומכאן אנחנו אליך, הלל ביטון רוזן בכנסת. הלל, מסכמים שם יום ארוך, כן. עם ממשלה, ולצדך גם יערה זרד, ערב טוב לשניכם. ערב טוב. כן, ערב טוב, אמיר. אז באמת הבשורה אולי המשמעותית ביותר שבסופו של דבר הושבעה הממשלה, הממשלה ה-35. הרבה אנשים היו סקפטיים באמת שהדבר הזה יכול לקרות, ואחרי באמת שנה וחצי ללא ממשלה יציבה, אז הדבר הזה קורה. שוחחנו מוקדם יותר כאן עם ראש הממשלה, שלמעשה אמר לנו שהדבר באמת החשוב ביותר זה שסוף סוף באמת אפשר להתחיל ולהוציא את המדינה מהמשבר הכלכלי שקרה עקב פרוץ מגפה. תקופת הקורונה, שסוף סוף באמת יש מינויים יציבים וקבועים במשרדי הממשלה. אני רק טיפה אסייג ואומר שלגבי עריכותה של הממשלה, אני כרגע טיפה מטיל ספק. והרה? צריך להגיד, ראש הממשלה גם אומר שהם הולכים להחלת ריבונות, הוא מכיר את כל האמירות של ימינה וישראל ביתנו, הוא מוחה על כך, הוא אומר שהם הלכו להחלת ריבונות. צריך עוד משפט, יושב ראש הכנסת יריב לוין מדבר בנאום שלו, בנאום בעצם הבחורה שלו, על הגבלת כוחו של בית המשפט. זה לא דבר מובן מאליו בכלל, וזה יהיה מעניין לעקוב אחרי העניין הזה, במיוחד שאנחנו יודעים שאבי ניסנקורן הושבע כשר משפטים. תודה רבה לשניכם, עוד נשוב אליכם בהמשך הערב הזה. ועכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אל מה שמתרחש היום בגבול הצפון, קובי. כן, לא רק מה שמתרחש היום, גם מה שמתרחש גם בשעות הללו, כולנות וצהל בגבול הצפון, בפעם השלישית חדירה לתוך שטח ישראל, חציית הקו הסגול והכחול. הבוקר הזה זה קורה כאשר רואה צום, לכאורה תמים, חוצה את הגדר, עובר את הגדר הזו, עובר את הקו הכחול, נכנס לתוך שטח ישראל, לא סורים לעזרות בצד גולני, לכן הם יורים פה. נזכיר שלפני 3 שבועות, חצייה של הגדר וחיתוכה ב3 מקומות, לפני שבועיים, חדירה סודנית, תמיד לכאורה, כל הדברים האלה מביאים את צהל להבנה, שמשהו כאן מתפקם מאחורי השטח, לכן דריכות, מוכנות, גבול הצפון. אוקיי, גם אליך נשוב בהמשך בהרחבה, קובי. וכותרת אחרונה איתך, יאיר קאוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יש מתווה לחידוש ההפעלה של בתי הכנסת, יאיר. כן, אמיר, טוב, אנחנו ממשיכים לדווח הקלות ועוד הקלות במסגרת ההתאמה לשגרת הקורונה החדשה, אחרי לא מעט לחצים מצד מתפללים, מצד אנשים מאמינים שמבקשים לשוב לבתי הכנסת. מתווה בתי הכנסת יוצא לדרך, עדיין לא אושר בישיבת הממשלה, מתפללים קבועים בלבד, רווח של מושב בין כל מתפלל ועוד חיינה וחיינה, גם בתי כנסת, גם המסעדות בדרך להתפתח כבר בימים הקרובים, עוד השבוע הזה כנראה, או בתחילת השבוע הבא, כאשר גם המסעדות יהיה תו סגול מיוחד חדש שיקבע להם בדומה לתו החדש שבתי הכנסת. כן, חודשיים שבתי הכנסת היו סגורים, ועוד נשוב אליך בהמשך בהרחבה, יאיר קאוס, תודה רבה לך. אבל בראש דברנו היום הזה, כאמור, יש ממשלה בישראל אחרי יותר מ-500 ימים של משבר. הנה, כך זה נשמע היום בכנסת. והיום שוב מוטלת עלינו החובה לפעול יחד להבטיח את עתידה וסגסוגה של מדינת ישראל מול אתגרים גדולים. נפעל לפיוס לאומי, לקיבוץ הגלויות של עמנו מכל המדינות. אחרי למעלה מעשור, תם עידן ממשלת חצי העם. אנחנו כאן גם כשליחיהם של אלה שהרגישו שאין להם קול בהנהגת המדינה. ובעת הזו, טובה ממשלה שבה יהיו גם ויכוחים מרים ואידיאולוגיים וגם ויתורים כואבים. הבניין הזה איבד היום סופית את אמונם של אזרחי ישראל. אנשים שונאים פוליטיקאים, שונאים פוליטיקה. לא חושבים שהיא מייצגת ערכים, בטח לא חושבים שהיא רלוונטית לחיים שלהם. והם צודקים במיליון אחוז.
הפוליטיקה לוקחת את הכסף שלהם ולא נותנת שום דבר בתמורה. והיום שוב... אז זה היה ראש הממשלה החלופי ויושב ראש האופוזיציה, ולכנסת יש מהיום גם יושב ראש חדש, זהו השר לשעבר יריב לוין, אין הדברים שהוא אומר היום. אין לנו את הדברים של יריב לוין, עוד נשוב אליו בהמשך. מתי טוכפלד, באים אליך, גם פרשן פוליטי ותיק צבט את עצמו היום כלא מאמין. כן, שני החבר'ה האלה שתקפו את עצמה אחד את השני במשך שנה, יותר משנה, של מערכות בחירות הולכות ונשנות, יושבים ביחד, נראים כאילו הם צוחקים על כולם, הם מרוצים, כל השאר אולי קצת פחות, חוץ ממעטים שהצליחו להתברג לתפקידים בכירים בממשלה, אבל שורה ארוכה של ממורמרים בפעולת המרכבה הזאת שהושלמה היום, בראש ובראשונה מפלגת ימינה, שלא נמצאת חלק מהקואליציה, גם חלק משרי הליכוד שציפו להיות שרים, וכאלה ששרים שהיו שרים ולא חזרו לתפקיד שלהם, גם הם שורה ארוכה, שובל די ארוך של ממורמרים, בעיקר בצד הימני. בצד השמאלי של המפה, כמובן, כולם מרוצים, גנץ חילק תפקידים לכולם, כל חברי הקואליציה הם או שרים או ראשי ועדות, וכך זה יישאר. לגבי היציבות, הדבר הזה הוא, דווקא יש לו פוטנציאל, כלומר, השניים האלה, נכון, נתניהו לא סומך כל כך על גנץ והוא לא עליו, ולהפר, הוא גם לא מעריך את גנץ וכולי, אבל ההסכם שהם עשו דווקא מבטיח איזשהו שיתוף פעולה, לפחות בדברים המרכזיים. כלומר, העניין של הסיפוח בפנים, העניין של רפורמה במערכת המשפט בחוץ. וברגע שמסכימים על שני הדברים הגדולים הללו, אז רק נשאר לאשר תקציב, וזה סביר להניח שהם יצליחו לעשות, וכל שאר הדברים שכמובן האתגרים שיהיו לפתחם, יצליחו איכשהו, יש זכות וטו לכל צד, כן. ולכן סביר להניח שהדבר הזה יכול להתבצע מבחינה פוליטית, מבחינה ביצועית, אולי קצת פחות, ממשלת שיתוק, זה בדרך כלל מאפיין ממשלת אחדות. שלום ירושלמי, שלום ערב טוב לך. שלום, שלום, ערב טוב. פרשן פוליטי, מקור ראשון, זמן ישראל. שלום, אז נתחיל מהסוף. זה יכול לעבוד? זה יכול לעבוד בתנאי שיהיה כאן איזשהו מהפך תודעתי, ויעלמו כל הסדאות, ויעלמו כל היריבויות האידיאולוגיות, וכל המשרדים שעכשיו התפרקו ונקראו, והפכו להיות סוג של בדיחה מנהלית, התחברו מחדש. זה לא יכול לקרות. והדבר הכי חשוב, האם ראש הממשלה יעמוד בהבטחה שלו לגנץ, או שהוא יעמוד בהבטחה שלו לגנץ, כמו שהוא עמד בהבטחה שלו לברקת, לישראל כץ פעם, למשה פייגלין וכן הלאה. ברגע זה הכל, נתניהו, האינטרס שלו זה להרגיע את הרוחות. עוד שנה וחצי נגיע, אם העסק הזה לא ייראה לו ולא יבוא לו. הוא אומר, לא בא לי לא להיות ראש ממשלה יותר, לא תהיה ממשלה. זה כל הסיפור. שלום, מה התובנות שלך מהאופן שבו מינה נתניהו את שריו, והפרסה הזאת שנמשכה עד הרגע האחרון? האם במידה מסוימת נתניהו סימן כאן בבחירות שלו, במינויים שהוא עשה, גם את ההנהגה הבאה שלאחר שהוא יסיים את... היו פה כמה קריטריונים. דבר ראשון, אל תאיימו עליי, כל מי שמתקרב אליי, לא יכול להיות אצלי שר בכיר. אתה יכול, גם אסור לך להתחצף יותר מדי, עיין ערך דיכטר, אבל אסור לאיים, אסור להתקרב אליי, לא ברקת, לא ארדן, לא גדעון שר. זה דבר אחד. אתה מאיים עליי, אתה מגיע לדרכה מסוימת, שב בצד, עכשיו, אתה נאמן אליי, אתה מקודם. עכשיו, יש גם דרגות נאמנות. אם אתה נאמן אליי ברמת המתקפה על בג"ץ, עתידך מובטח לעולם ועד, אצלי, אמסלם, הקידום של אמסלם, השנאה שלו לבג"ץ ידועה, אוחנה, אמיר אוחנה, מירי רגב, יריב לוין, אתה שמעת, מתי טוכפלד הזכיר משהו, אמר קודם, זאת אומרת, הקטע הזה, הקריטריון של הנאמנות המשפטית, הוא מאוד מאוד חשוב, ודבר שלישי, נתניהו הופך את הליכוד, הופך את הפירמידה, הוא לוקח אנשים כמו, את הוותיקים יותר, כמו דיכטר, כמו הנגבי, ארדן, אדלשטיין, זאת אומרת, הוא מוריד אותם ליגה, ומסמן, כמו שאתה רומז, כן. מסמן לפני ההנהגה החדשה של הליכוד. אליאס אינברם, שלום, ערב טוב לך. ערב טוב. התובנות שלך היום, אליאס? אני די מתחבר לרוח הדברים כאן. אני מאוד שמח שהספינה הזאת יצאה לדרך. אני אומר לך, כמי שהתארח פה כמה פעמים במסגרת מחאות שונות, היינו צמאים כל כך לממשלה, העיקר להתניע. בואו נזוז קצת קדימה, אנחנו מבינים שזה עולה המון כסף. בהיעדר ממשלה זה עולה הרבה יותר.
אנחנו מאוד מאוד... זה גם ההסבר, אגב, שנותן היום נתניהו, כי בתחילת הנאום שלו היום בכנסת, הוא מנסה קודם כל לענות על הביקורת שישנה בעניין גודלה של הממשלה, והוא אומר, העלות של הגדלת הממשלה כרגע, הוא מדבר על סדר גודל של 80 מיליון שקלים, נכון, מה, תתקן אותי אם אני טועה? נכון, נכון. אל מול 2 מיליארד שקלים, עלות בחירות. תראה, זה לא תירוץ, זה מאוד רציונלי מה שאומר. מבחינה פיננסית זה נכון להקים ממשלה. אפשר להתווכח על גודלה, למשל, המציאו כל מיני תיקים למיניהם כדי לרצות כל מיני אנשים, דיברתם על זה רבות, אבל יכלו גם לקרוא את המפה החברתית ולייצר אפילו תיקים. שר לענייני עסקים קטנים, שר לענייני עסקים בינוניים, אתה יודע שיהיה מענה, הוא קצת מנותק מהמציאות החברתית שאנחנו חיים בה. תראה, תהליך מדיני לא יהיה בקרוב, כי אין מי לדבר, בסדר? נותרנו רק עם הנושא כלכלי-חברתי, ואני מאוד מקווה. אתה לא מאמין שהוא יחיל ריבונות? אין. אפשר לעשות מסע ומתן עם הפלסטינים וכו', לא נגיע להסכם. אז עדיף שנתבונן בתוך עמנו. אנחנו פה הגענו לישראל. אגב, גם זה מה שהבטיחו לנו. הבטיחו לנו ממשלת חירום, אפרופו ענייני הקורונה, זאת הייתה הכותרת של הממשלה. הבטיחו לנו גם החלת ריבונות, אתה שמעת היום לאורך כל היום. אני רק אגיד עוד נקודה חשובה, אפרופו הממשלה, אז אמיר אוחנה הולך להיות שר הפנים, גדי ורקן הולך להיות סגן שר לביטחון הפנים. לביטחון הפנים. המחאות שלנו זה מול המשרד לביטחון הפנים. אנחנו מאוד שמחים על המינויים האלה. אנחנו יודעים שהלב שלהם פתוח, הראש פתוח, אבל אנחנו עדיין נתמקד בלשנות את המציאות שאנחנו חיים בה. עם כל הכבוד, ואנחנו מאוד שמחים על המינוי, לא לשכוח, יש לנו עבודה בתוך עם ישראל. טוב, תכף נדבר גם על העבודה הזאת, אבל עכשיו אנחנו רוצים לחזור אלייך, לכנסת יערה זרד, בתום יום ארוך שם יערה, עוד מעט נשמע דברים שאומר שם ראש הממשלה, אנחנו איתך יערה. כן, אז שמעתי את הדיון באולפן, אם מותר לי להוסיף, מה שקורה שנתניהו פשוט הופך את, בוא נגיד, את המקומות הגבוהים בליכוד, את הבכירים בליכוד, זה בעיקר המזרחים, וככה, סליחה שאני זה, אבל נראה לי שצריך להגיד את הדברים הללו. וזה שינוי מעניין, אפרופו הביקורת שיש כל הזמן נגד הליכוד. ראש הממשלה נתניהו העניק לנו רעיון מוקדם יותר, הוא דיבר על העלות באמת איך להתמודד עם משבר הקורונה, והוא דיבר גם על ההתקפות מימינה ומישראל ביתנו בנוגע לחלת ריבונות. הוא, לטענתו, הדבר הזה הולך לקרות בדיוק כפי שהכרה ברמת הגולן קרתה והעברת השגרירות לירושלים. זה מבחינתו המשך ישיר לעניין הזה. וכמובן, הוא מתייחס, הוא באמת אומר, הקורונה עדיין כאן, מתמודדים עם המשבר הזה, והדרך עוד ארוכה, והממשלת החירום הזאת הוקמה בדיוק בשביל זה. אז הנה, בוא נשמע את הדברים של ראש הממשלה לפני זמן קצר. בהשבעתה של הממשלה ה-35, האם מדובר באמת ביום חג? ועוד איך. אני חושב שאחרי הריון ארוך מאוד, סוף סוף, ממשלת האחדות יוצאת לאוויר העולם. הגיע הזמן, אפשר להגיד מזל טוב. זה מזל טוב, משום שאנחנו זקוקים לזה, המאבק בקורונה זקוק לזה, המאמץ הכלכלי להביא עוד ועוד מקומות עבודה זקוק לזה, הביטחון שלנו זקוק לזה, המדינה זקוקה לזה. הגיע הזמן. באמת דיברת כאן על טיפול במשבר הקורונה, שעד עתה כל מה שקשור לסוגיה הרפואית באמת טיפלנו בה כראוי, ועכשיו באמת מתחיל הטיפול במשבר הכלכלי לא פשוט, מיליון מובטלים, גירעון צפוי של עשרות מיליארדים, איך אנחנו מתכוונים לטפל בזה? באחריות, ברצינות, במקצועיות, כבר עברתי כמה, העברתי את מדינת ישראל בכמה משברים כלכליים גדולים, ב-2003 משבר כלכלי ענק, ב-2009 משבר כלכלי עולמי ענק, צלחנו את זה וגם את המשבר הזה נצלח, אבל לצורך זה צריך תקציב, תקציב רציני, אחראי, לא פשוט, אבל המטרה היא לייצר מקומות עבודה, להבטיח את מקורות הפרנסה של אזרחי ישראל. ראש הממשלה, נציגי ימינה ונציגי ישראל ביתנו טוענים שאתם לא לקראת החלת ריבונות, שאתם תמסמסו את העניין הזה, כי זה לא מופיע בקווי היסוד. קווי היסוד זה דבר שנכתבו ביום האחרון, זו בקשה משפטית שקיבלנו, הערה. אני כבר הקמתי, בלי עין הרע, כמה וכמה ממשלות, זו הממשלה החמישית שאני עומד בראשה. לדעתי רק לראשונה עוד היו קווי יסוד, לאחרות כבר לא היו, כי זה מיותר. מה שכן יש זה הסכם קואליציוני, ובהסכם הקואליציוני אנחנו מפרטים
אני מפרט איך אני מתכוון להוביל להכרה ישראלית כמובן ואמריקנית גם כן במחוזות וחבלי מולדת שלנו ביהודה ושומרון וכמובן גם בבקעת הירדן. אני מזכיר לכם, אמרתי את זה, שכל הנושא הזה בכלל נמצא עומד על הפרק, לא כי מישהו אחר הביא אותו, כי אני הבאתי אותו בשלוש שנים של מגעים אינטנסיביים עם הצוות של הנשיא טראמפ כדי שנעשה את הדבר הבלתי יאומן. וזה היה לו זה שלבים, הכרה בירושלים כבירת ישראל, הכרה בהעברת שגרירות ארצות הברית לירושלים, הכרה בריבונותנו ברמת הגולן, הסרת ההתנגדות או הכרה בחוקיות של היישובים היהודים ביהודה ושומרון, ועכשיו כמובן המפגש האחרון בוושינגטון עם כל ההשלכות שלו. זה לא מקרי, החלטות אמריקניות שלא ניתן, אבל בוודאי שהיה כאן שיתוף פעולה גדול מאוד, וזה מאמץ, עם כל הכבוד, שאני הובלתי. אז לשמוע ביקורת מאחרים, כשאני מביא את הדבר ההיסטורי הזה, אני אומר להם, תצטרפו למהלך, תסייעו למהלך. זה מה שאתם צריכים לעשות כרגע, זה מהלך היסטורי. מתי טוכפלד, ההצטרפות של ימינה נתניהו בנאום שלו היום בכנסת משאיר עוד איזשהו חריץ קטן, אולי בכל זאת. כן, תראה, קודם כל, זה שהוא לא השאיר את ימינה בתוך הממשלה, גורם לו לא מעט בעיות מבית, כלומר חברי ליכוד ואנשי ליכוד ושרים בליכוד ופעילים בליכוד, ואפילו שאר השותפות, גם בסיעות החרדיות, ראינו את המכתב של ראשי המפלגות, זה יוצר אי שקט ואי נוחות מזה שימינה היא לא חלק מהעניין הזה, אחרי שהלכו ביחד, המליכו את נתניהו, גרמו לגנץ להבין שאין לו שום סיכוי לפורר את גוש הימין, מה שגרם לו להיכנע בסופו של דבר וללכת למהלך הזה, ונתניהו פה זורק כל מיני, מפריח כל מיני דברים על ימינה, שכאילו יש עוד סיכוי, אבל הוא מכר את התיקים שהוא הציע להם, אין בריאות, אין חינוך, אין לו מה לתת להם, אין לו בכלל, מכסת שרים אפילו, גם אם בנט אומר, אני בא, מה הוא ייתן לו? אין לו אפילו שר בלי תיק הוא לא יכול לתת לו כבר, כן. כי הוא סיים את המכסה שלו. זאת אומרת, המילים האלה יותר נועדו להרגיע את הביקורת הפנימית בבית, שכאילו יש עוד סיכוי, אין מאחוריהם שום דבר. למה לא הלכים מה שיש? הימינה. ימינה? כן. הם אמרו שנתניהו לא, בעצם לא מין, לא... נהיה לי את המסע ומתן, הוא לא רצה. אני לך מה, איך שאני רואה את זה, אתה רואה שלא רק שנתניהו לא רוצה את ימינה בפנים, והוא אף פעם לא רצה, וכולם שוכחים שבבחירות אפריל, במועד א', הוא הצליח לחסל את ימינה, והם לא עברו את אחוז החסימה, את הימין החדש שלה, בנט ושקד, גם היום, אם הוא הולך להחיל את הריבונות, הוא רוצה לעשות את זה לבד, בלי שום שותף היסטורי, הוא לא צריך שהוא גוזר את הסרט באיזה שכונה במזרח ירושלים או באיזה הרחבת התנחלות או אפילו התנחלות חדשה ריבונית, הוא לא צריך את בנט לידו. יש לו היום את ה... כמו שאומר, אני ואני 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 הבאתי את זה, אני גם אסיים את זה. אני רק אגיד על ימינה. כן, בבקשה. יש, להערכתי, יש סיכוי לא קטן שיהיו שינויים עוד שנה או שנה וחצי. כן, זה הרבה זמן. ואני אומר את זה בצניעות רבה, ואז ימינה ימצאו את מקומם. כן. אליאס, אני רוצה לשאול אותך על החלק החברתי בממשלה הזאת, שזוכה לחיזוק מאוד מאוד משמעותי. איציק שמולי, שר העבודה והרווחה. נכון. פנינה תמנו שטה, שטיפלה בהרבה מאוד עניינים חברתיים, באלימות נגד נשים. אורלי שחזרה בתשובה. אורלי שלוקחת על עצמה תפקיד חדש, משרד חדש, חיזוק חברתי מאוד משמעותי לממשלה הזאת. אני מוכרח להגיד שכן. זה על פניו נראה כאילו יש מעטפת חברתית, אבל כולן ברובן יהיו חלולות. תחשוב שהם לוקחים סמכויות ממשרדים שונים, אני לא יודע איך יבנו את הפאזל הזה, אבל יהיו הרבה שרים לנגד עינינו, שרק אלוהים יודע מה יש בפנים, כן? אבל מרמה הצהרתית זה מאוד מאוד חשוב, חיזוק הקהילות. אפרופו חיזוק מסורת יהודית, כולם מדברים על שסע חברתי, על, אף אחד לא מדבר על, על ההתבוננות הפנימית, על ההתרחקות מהזהות היהודית, שגם אנחנו סובלים מזה, כן? סובלים מזה מאוד מאוד קשה, ואני מקווה שהשרים האלה גם ייתנו את הדגש, לא רק חיזוק היהדות בתפוצות, אלא גם פנימה, לא רק השסע החברתי, אלא גם חיזוק היהדות, ולדאוג לכך שנהיה פה עם... טוב יותר ומאוחד. מקווה. הרבה תפילות ביום הזה. אני רוצה להודות לכם, רבותיי, שבאתם אלינו. תודה רבה. הפסקה קצרה לפרסומות ואנחנו ממשיכים.
חזרנו, יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, אנחנו חוזרים אליך עם אתגר הקורונה שניצב בפתחה של הממשלה החדשה. אמרו לנו ממשלת חירום. מה עכשיו על הפרק, יאיר? אני לא שומע. טוב, אנחנו לא מצליחים, יאיר, לשמוע אותך, ואתה לא שומע אותנו, אז נשוב אליך מיד. ואנחנו איתך, הרב עמיחי אליהו, שלום, ערב טוב לך. שלום, עמיר. יושב ראש איגוד רבני הקהילות. הרב אליהו, זה נשמע כמעט כמשפט בלתי נתפס, אבל חודשיים שבתי הכנסת במדינת היהודים סגורים, ונכון לעכשיו אין עדיין מועד לפתיחת בתי הכנסת. זה נכון שבתי הכנסת נסגרו, וגם בשבת האחרונה, מתפללים שהגיעו להתפלל בתוך בתי הכנסת, הכוונה מחוץ לבתי הכנסת על פי החוק, עמדו לפעמים 3 שעות בבתי כנסיות, תחת השמש הלוהטת, כשאף אחד לא שם על הדעת ולא מוכן להציע איזשהו מתווה, איזשהו פתרון לסוגיה הזו. אנחנו כבר ביום רביעי שעבר פנינו גם לחברי כנסת וגם לשרים. אני שדיברתי עם השר לשעבר כבר בצלאל סמוטריץ', ושאלתי אותו, והוא אמר שזו סוגיה שאנשים, זה תפוח אדמה מורכב, לא רוצים לגוע בסוגיה הזו, ואנחנו שאלנו בעצם למה. ביום חמישי האחרון הוצאנו קריאה לאנשים, לכל מיני אנשים, מי שרוצה לחזור לבית כנסת, שיחתום על איזשהו מסמך, חתמו לנו עד עכשיו כמעט 4,000 איש, בלי שום פרסום, בלי שום דבר, הציבור רוצה לחזור לבתי הכנסת, והשאלה היא, מדוע מדינת ישראל, שבאמת דואגת לבתי הספר בצדק, לילדים שיחזרו לבתי הספר, שדואגת לתיאטראות, למשחקי כדור רגל, לחדרי כושר, לא... אבל נדמה לי, הרב אליהו, שזה הגיע לסיוע בסוף השבוע, כשאתה רואה את התמונות מחופי הים, צפיפות, אנשים יוצאים לבלות, ושואלים, אתה יודע, מנגד הציבור שרואה את השבת שלו אחרת, לא בילוי בחופי הים, מה עם השבת שלנו? מה עם המקומות שלנו? נכון, שם זה מאוד בולט. ביום שישי שלחו לי כל מיני אנשים תמונות, גם מהירדן, מנהר הירדן, גם מהכינרת, גם מכל מיני חופים אחרים, ואמרו לי, למה אנחנו לא יכולים להיות שם? והתשובה שקיבלנו שפשוט אין לובי בתוך הכנסת לאנשים שמתפללים, דרך אגב, המתפעלים הם לא משוייכים לאיזושהי מפלגה. הם יכולים להיות ליכודניקים, הם יכולים להיות שסניקים, ציונות דתית, אפילו כחול לבן. הם כל הספקטרום, ובסופו של דבר, הרבה מאוד אנשים מפחדים בגלל הדלגיטימציה שנעשתה לציבור החרדי, שיכול להיות שחלקו הקטן, אבל באמת הקטן, לא נהג כשורה בתחילת ה... המגפה של הקורונה, אבל מתוך הפחד הזה השליחו על כל באי בתי הכנסת, וזה ציבור ענק, זה 40-50% מתושבי מדינת ישראל. אז אני אלך איתך עוד צעד, הפחד הזה והסימון כאילו בתי הכנסת היו מקור לכל ההידבקויות ההמוניות של של גל הקורונה שעברנו. אז זה דבר, זה מזכיר אפילו, אפשר לומר, גם בחוץ לארץ טוענים שהיהודים הם המקור למחלה, לקורונה, והדבר הזה הוא נורא והיום. זה נכון שיש מקומות שבהם אנשים לא הקפידו, אבל אפשר לייצר מתווה שיוצר איזשהו היגיון, איזושהי מידתיות בתוך החזרה לתוך בתי הכנסת. אפשר לייצר בן אדם שיהיה אחראי בכל בית כנסת. הרי בתי הכנסת יש בהם בדרך כלל גבאים, יש בהם היררכיה, יש בהם מבניות, יש בהם רבנים ורבניות, יש בהם איזושהי... אלה קהילות מאוד מסודרות. קהילות מסודרות. אז קחו את הקהילות האלה, תשבו איתם על המתווה. אנחנו יצרנו את זה כמה וכמה פעמים לאנשים שאחראים, שאמונים על... ואנשים לא רצו, אמרו שזה לא מעניין את הציבור כרגע, יותר מעניין דברים אחרים, ולפה אנחנו... ואם אתה צריך לסרטט איזשהו מתווה, איך אתה רואה את בתי הכנסת, נניח שירצו, מדברים על איזשהו מועד, אולי בימים הקרובים, אולי לפני שבועות, באיזה מתכונת דבר כזה יכול לעבוד בבתי הכנסת? אני חושב שיש היום בתוך מערכת הבריאות אנשים שבעצם בוחנים את רמת הסיכון. אין סיבה שבבית כנסת שבו שומרים על מרווח של 2 מטר או שני כיסאות אחד מהשני, כמו שאנחנו יושבים עכשיו, יש תהיה בעיה. ובתי כנסת שבהם יש צפיפות גדולה, או לחלופין שיש בהם אוכלוסייה מאוד מבוגרת, אוכלוסייה בסיכון, אז הבתי כנסיות האלה ייסגרו. אפשר לעבוד, יש
יש אשכולות של בתי כנסת, אפשר לתאם איתם, לייצר כללים, וגם הנישה, יכולה להיות הנישה. הנישה זה לא דבר רע במקרים כאלה, אבל הנישה שהיא בסופו של דבר, שסוגרת את כל בתי הכנסת, היא א', גורמת למניינים מחתרתיים, הרבה מאוד אנשים לא מסוגלים לעמוד בשמש הקופחת ולהתפלל, כן. הם נכנסים לתוך בתי הכנסת, וכיוון, איך כתוב שם? כיוון שניתנה למשחית להשחית, אז הוא נכנס לתוך בתי הכנסת, אז הוא כבר לא שומר על הכללים, אין סדר. אבל אם המדינה תיכנס ותישב יחד עם הגבאים, יחד עם רבנים, יחד עם אנשי בתי הכנסת, ותייצר מתווה ופיקוח, אז אנחנו נמצא את עצמנו בסופו של דבר כולם שמחים, במניינים שהם בטוחים, עם בטיחות מקסימלית שיכולה להיות למתפעלים, וכמובן שאנחנו שומרים על האנשים המבוגרים. בסופו של דבר בתי הכנסת נותנים לנו גם מענה, גם מענה ברמת הקשר של הרוח, יש לנו את הגוף, יש לנו את הרוח, היא חשובה מאוד. כן. וגם ברמה של הביטחון הקהילתי, בסופו של דבר בית הכנסת הוא מקום שבו הקהילה חיה ונושמת, יש לה חיים משלה, ואנחנו בעצם בכל החודשיים האלה, אפשר לומר שכמעט סגרנו את זה על מנעול, סגרנו את המקום הזה. הרב עמיחי אליהו, יושב ראש איגוד רבני הקהילות, תודה רבה לך. תודה רבה לך, אמיר, תמיד כיף לך. שבאת אלינו. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון, אנחנו שוב איתך, יאיר, דיברנו כאן עם הרב אליהו, יש כבר מתווה מוסכם על דעת משרד הבריאות, איך בתי הכנסת יחזרו לפעול, יאיר? כן, היום פרופסור, ערב טוב, אמיר, היום פרופסור איתמר גוטו, המשנה למנכ״ל משרד הבריאות, יושב על המדוכה על אותו תו סגול לבתי הכנסת, כאשר יש מתווה, הוא עדיין לא הובא לאישור הממשלה ומשרד הדתות, ולכן הוא עדיין לא יועבר, אבל ככל נראה כבר בימים הקרובים או בתחילת השבוע הבא, בתי הכנסת ייפתחו כאשר הם יעמדו, ידרשו לעמוד תחת מספר תנאים, כמו מרחק בין אדם לאדם, חיטוי מתמיד, רישום של המתפללים הקבועים, כאשר בתי הכנסת שיהיו בהם מתפללים קבועים, יורשו לחזור ולהיפתח, בתי כנסת שהמניינים בהם, והנשים בהם, הם לא קבועים, לא מוכרים, הם ידרשו להמשיך ולהתפלל מחוץ לבתי הכנסת, לאותו תו סגול שאנחנו מכירים גם מבתי עסקים, גם חברות ומפעלים, יהיו דרישות כמו מרחקים, כמו מדידת חום, ועוד חיינה וחיינה, אבל כן, זאת אומרת, בתי הכנסת בדרך הנכונה, אגב, דנתי מקודם על מדוע, איפה כל השרים משס, מיהדות התורה, כן. למה כולם לא נשמע בסוגיה, יש לי אולי מתווה, אולי איזושהי מחשבה, כאשר אחרי כל כך הרבה מתקפות, שבוע הציבור החרדי, סביב האי כיבוד לכאורה של ההנחיות הללו, באים מפחדים מאותם שרים וחברי כנסת להיות האלו שילחצו וידרשו את פתיחת בתי הכנסת, ואחר כך יתברר שהם היו מקור להדבקה. ולכן הפחד הגדול הוא, ואני מתאר לעצמי, כמו שאני מבין, שהפוליטיקאים מנסים שהזעקה תבוא מלמטה, כך שלא תהיה להם ברירה אלא לפתוח. כאמור, גם הליך הפתיחה של בתי הכנסת הוא הליך מסוכן במקצת, ניסוי במקצת, אבל אתם יודעים, כשהותר הסכר כבר כל המים זורמים, ולכן גם אין ברירה אלא לפתוח את בתי הכנסת במיוחד, אם אנחנו רואים שהעקומת התחלואה עדיין נותרת מאוד מאוד נמוכה. כן, ומה בנוגע למסעדות, יאיר? גם המסעדות היו אמורות על פי המתווה המקורי שפרסם בר סימנטו וראש הממשלה נתניהו, ביחד עם שר האוצר בתחילה, אמורות לפתח רק בסוף החודש. הם הולכים להיות מוקדמות ולהיפתח כבר כנראה בימים הקרובים, מאחר והמסעדנים פשוט אומרים שהם לא מסוגלים להתמודד, לא מסוגלים לעמוד, וגם אם נחכה לסוף החודש, בעלי אותם עובדים יהיו חייבים להיות מפוטרים לאחר שתקופת החל"ת שלהם תיגמר, וכבר אז לא יהיה ניתן להחזיר אותם לעסק, כך שבשביל למנוע את הקטסטרופה הכלכלית הזאת, אין מנוס אלא לפתוח אותם כבר עכשיו בימים הקרובים, כאשר גם כאן, אני כמובן, יש את התו הסגול, כאשר המסעדות יהיו חייבות לפתוח רק בתנאי שאותם סועדים יצטרכו להזמין מקום מראש, גם יהיה מרחק בין כיסא לכיסא של מטר וחצי משולחן לשולחן, גם כמובן מצווים בדומה לתו הסגול, כל העולם שהופך להיות קצת עולם סגול עם הכללים החדשים. יאיר קראוס, הכתב לענייני בריאות של מקור ראשון. יאיר, תודה רבה לך, ואנחנו חוזרים לכנסת אליך, הלל ביטון רוזן, הלל. היי אמיר, מה שלומך? אנחנו כאן עדיין בכנסת ישראל, ככה רגעים אחרונים שעדיין יש כאן חברי כנסת ושרים שהושבעו לאט לאט יוצאים מהמליאה. ודווקא אחד הדברים המעניינים שאנחנו ככה שומעים בצטה מהמליאה, דווקא אני מדבר על בכירים במפלגת ימינה, שאנחנו ככה חוזרים ושווים ואומרים שעדיין קיים איזשהו ניסיון לחדש את המסע ומתן, אומרים זה ממש לא על הפרק, וגם אם הדבר הזה יקרה,
זה לא יקרה, בטח לא בשבועות ואפילו החודשים הקרובים. כרגע היחסים הם בנתק מוחלט, והם למעשה אומרים שכל הדיווחים האלה מקורם בתדרוכים לטענתן שיוצאים ממפלגת הליכוד, לפחות עד לרגע זה, אמיר. כן, ויש לנו דברים שאתה שומע לפני זמן קצר מחבר הכנסת מלכיאלי משס, בוא נשמע. ערב טוב לחבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, יושב ראש סיעת שס. שלום, ערב טוב, ברוך השם, תודה. האם מדובר היום ביום חג? כן, מדובר ביום שאנחנו מודיעים לכל אזרחי מדינת ישראל, הם צופים בכנסת, יודעים שלא יהיה עוד מערכת בחירות. הם יודעים שהחשש התמידי שאוטוטו הולכים למערכת נוספת, בזבוז של כמה מיליארדי שקלים, זה לא יהיה. ממשלה גדולה, נכון, אבל זו ממשלה שיש לה אתגרים גדולים מאוד לפניה. יצירת מקומות עבודה, חזרה של מעל מיליון איש למקומות העבודה שלהם, קורונה ותקציב. אתה בסופו של דבר עומד בראשות סיעה שבמרוצת השנים, אחד המאפיינים הבולטים ביותר שלה היה בעצם סיעה חברתית, סיעה שדואגת לחלשים. עד היום. שלמעשה אחד המאפיינים שלה הוא בטח לא בזבוז כספים. ועכשיו אתה בא ואתה אומר עד היום, אז גם אני אומר עד היום. מושבעים למעלה מ-30 שרים ועוד סגני שרים. דבר פה על הוצאה לא מבוטלת של שכר. ולכל הדברים האלה שותפה סיעת שס. ככה, קודם כל שס היא זו שגם מנעה, בגלל היותה מפלגה חברתית, את הבזבוז הגדול של בחירות נוספות. היא אותה שס שהתעקשה שבמערכת בחירות הזאת, בממשלה הקרובה, משרד הפריפריה יהיה בידיים של שס. כי אנחנו סומכים רק על עצמנו, והשר דרעי כאדם שהגיע מהשקופים, מכיר טוב מכולם את המערכת של השקופים, רוצה לדאוג להם, הוא לקח את המשרד הזה, שם משרד זניח מאוד, ודאג לצעירים, למבוגרים, לפיתוח בפריפריה, אירועי תרבות, דברים שלא היה עד היום. אנשים בפריפריה היו שווים בשווי נמוך יותר מאשר אנשים במרכז. ומשרד הפריפריה בא והרים את זה, רק בגלל שש"ס היא אותה מפלגה שבאמת דואגת לאותם אנשים. נכון, אתה לא תמיד מרגיש בנוח, היית מרגיש יותר בנוח אם היה ממשלה מצומצמת יותר, אבל תמיד אנחנו צריכים לשים לב מה עומד מול זה. אז בעצם אנחנו עכשיו בפתחו של משבר כלכלי, שאנחנו כנראה נמצאים באמת רק בהתחלתו. נכון. מה עשיית ש"ס ביחד עם אותה קואליציה גדולה ויציבה, אנחנו מקווים, מתכנים לעשות כדי באמת להחזיר את אותם מיליון מובטלים ממעגל העבודה, כדי באמת לטפל במשבר הכלכלי? אני מדבר באמת על מהלכים. עד עכשיו אני אתן לך איזושהי אמירה, קודמך שישבו פה בכיסא, אמרו לנו, כן, צריך להחזיר את המשק לפעילות, אבל מה באמת אפשר לבשר לאזרחי ישראל שנתנו את אמונם בכם, שתעשו כבר החל ממחר בבוקר? תראה, אני תמיד אומר, אל תאמין אף פעם למה פוליטיקאי מבטיח. תבחן אותי על פי מה שעשינו. מי שיסתכל על העשייה של שס ב-30 שנה האחרונים, יראה עשייה מתמדת גם בכספים קואליציוניים, גם בחקיקה, גם בעבודה בממשלה ובכנסת, למען אותו ציבור. זאת אומרת, אנחנו, בשבילנו הציבור המוחלש, הוא לא איזה נטע זר לצורכי בחירות, זה דרך עבודה, אצלנו הרב עובדיה יוסף, שהוא הקים את מפלגת שס, התווה לשס, תראו לנגד עיניכם את האנשים החלשים. עכשיו באופן מעשי, בוא קח את הזמן שהכנסת לא תפקדה, אני כחבר ועדת כספים, ישבנו כאן יום-יום בדיון עם העצמאים, עם הסחירים, עם משפחתונים, אנשים באמת החלשים ביותר בחברה, ודאגנו לאחד-אחד מהם לייעל את החלטות הממשלה באופן הפרקטי ביותר. הצלחנו. ב-100% לא. ייעלנו את העבודה? כן. אין ספק שזה יהיה אחד האתגרים המשמעותיים ביותר בכנסת הקרובה. לסיום, באמת אני רוצה לגעת איתך באיזשהו נושא שלפחות לי ברמה אישית מאוד מאוד מפריע, ואני גם מסייג, היום באמת התחלתי לשמוע איזשהם ניצני בשורות ואני ארחיב. אנחנו באמת רואים שיש מתווה לחזרה של מוסדות הלימוד, יש מתווה חזרה להשכלה הגבוהה, להופעי תרבות, לכדורגל, להכל. ויש איזושהי תחושה ששכחו את בתי הכנסת. לא. אז ברוך השם, יש כבר מתווה לבתי הכנסת, יאושר ב... נשמח שתספר לנו. כן, יש עובדים עליו ממש בשעות האלה. היום היה פגישות תחופות מאוד בעניין. השר דרעי מינה צוות רק על נושא בתי הכנסת והישיבות. יש בשורות, יתפרסמו בזמן הקרוב. יש איזשהו צפי? ביום שישי הקרוב נוכל לשיר לך דודי? אני משער שכן, בבית הכנסת, כן. ואני חושב שהזכרת לך דודי, אז אני, האבא, תדבר, אתה יודע, זה קורא הלב. על הלכד, אני חושב שננצל את אותו לכד עודי, אילו נשמת, באמת, החייל שמת... עמית בן יגאל. כן, שיושב נמצא במסרת גולני. בהחלט. שנפל, ועדיין הרוצח השפל שלו לא נתפס,
אז אנחנו באמת מייחלים ומקווים שגם... מתפללים להשם שימצא את יומו האחרון בבית הכלא. אמן. או גם בגיהנום, זה משהו שאנחנו נשמח עליו לא פחות, לפחות אני ברמה האישית. בהחלט. תודה רבה לך, חבר הכנסת מיכאל מלכיאלי, ששוחחת עמנו. שיהיה לך המון המון בהצלחה. גם לכם, תודה. עד כאן אנחנו מחזירים את השידור בחזרה אליכם. תודה, הלל. אנחנו רוצים להפסקת פרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו חוזרים אליך אל התקרית החמורה היום בגבול הצפון, קובי. כן, אני לא יודע תקרית חמורה, אבל תקרית שמדליקה נורות אדומות בקרב מקבלי ההחלטות בצבא. בסופו של דבר מדובר באירוע שלישי, על גדר המערכת, שהאנשים מלבנון חותכים את הגדר, או חוצים את הגדר, או חוצים את הקו הכחול, וזה קורה בפרק זמן של 3 שבועות, ולכן בצהל מסתכלים על זה בצורה הרבה יותר חריפה. לפני 3 שבועות היו מקרים של 3 מקרים של חיתוך הגדר בפועל על ידי מחבלי החיזבאללה. לפני שבועיים אזרח תמים כביכול סודני חוצה את הגדר, מסתובב בתוך שטח ישראל, חוזר כלומת שבא אחרי שמבריחים אותו בחזרה. פתאום היום בצהריים רואה צון כביכול תמים, אזרח סורי, מסתובב שם בעין מפריע, מאותתים לו, מזהירים אותו, מערב של גולני, זאת המיוחדות בגזרה הזאת, מערב של גולני ששוכב שם בגזרת ארדוב, מזהה אותו, קורא לעברו קריאות אזהרה, יורה לעברו קריאות אזהרה ויורה לעברו גם יריות אזהרה, והאזרח הזה ממשיך ללכת לכיוון החיילים, לכיוון הכוחות שם, לכן אחד החיילים מרגיש מאוים, הוא מאוד קרוב אליו, יורים בפלג גופו התחתון, פוצעים אותו, עבודה בהחלט טובה, כיוון שמדובר בסופו של דבר בגבול מאוד עוין, בגבול שיכול להתפתח שם האירוע מעכשיו לעכשיו, וכאשר מסתכלים על כל המכלול הזה, עם כל התקיפות המיוחסות לישראל, עם כל המאבק של ישראל באיראנים, ונציגיהם בדמות חיזבאללה, אז בצהל לא לוקחים חשבונות, ולא לוקחים סיכונים, מעתיקים את דפוס הפעולה שלהם, מאזור רמת הגולן, גם להר דוב, וגם לגזרה הזאת של דרום לבנון או הר דוב, ופועלים בצורה כפי שפעלו. אני חושב שפעלו בצורה נכונה, זאת גם דעתם של כל מקבלי ההחלטות בפיקוד הצפון. כן, קובי, עוד עניין איתך, זאת הייתה קדנציה קצרה מאוד, רק כמה חודשים. נפתלי בנט נפרד היום ממשרד הביטחון. כן, אחר הצהריים הוא אורז את מיטלטליו, ממש בצורה סמלית, יוצא, שולח טוויטר, הייתי שם, עשיתי ככל יכולתי, אני אמשיך להיות חייל למען עם ישראל. נפגש גם כשעה לאחר מכן עם בני גנץ, עם שר הביטחון המיועד, החל ממחר ב6 בערב, כדי להעביר לו דיווחים. לא שבני גנץ לא מכיר את השטח, אבל בסופו של דבר זו חפיפה מאוד קצרה, מאוד עניינית. גם לא תהיה יותר מדי העברת מקל בין בנט לבין גנץ. כל הטקס יהיה מחר בצורה קטנה, מצומצמת, כפי שמחויב כרגע בתקנים של הקורונה. אבל אפשר לסכם את כהונתו של בנט בשתי נקודות מרכזיות. האחת זה הלחימה העיקשת בנושא הזה של האיראנים בסוריה, והנקודה המרכזית, בחודשיים האחרונים, משבר הקורונה. הוא בהחלט, אומרים לנו במערכת הביטחון, הוא וצהל, כל גורמי המטה הכללי שאתה מדבר איתם, לא כולם אתה מדבר, אבל כל אלה שאתה מדבר איתם, מדברים על כך שבאמת הוא לקח את המקל לעצמו, ניהל את האירוע הזה בצורה נכונה, ואת התוצאות אנחנו רואים היום בצורה הטובה ביותר. הוא הולך הביתה, מחליפו החל ממחר כאמור ב6:30 בערב, רב אלוף במילואים בנימין גנץ. קובי פינקלר, תודה רבה לך. אנחנו עושים עוד הפסקה לפרסומות וממשיכים מיד. חזרנו, שגריר סין בישראל נמצא היום מת בביתו בהרצליה. עורכת הדין עדי וייצהנדלר, מומחית לסין, מצטרפת אלינו. עדי, שלום לך. שלום אמיר, ערב טוב. חודשיים בלבד הספיק השגריר הזה לכהן כאן בישראל. מרבית הזמן הזה הוא נאלץ לשהות בבידוד. מה אנחנו יודעים עליו? אנחנו יודעים עליו יחסית לתקופה הקצרה דווקא לא מעט. הוא שגריר שאומנם היה פה רק חודשיים, אבל הוא הספיק ללמוד הרבה על ישראל, ולמעשה אפילו הוא נולד בחרבין, שמרכז שבו מתרכזים הרבה יהודים יחסית בסין, כך שהוא ידע לא מעט על ההיסטוריה והתרבות היהודית. הוא גורם שהוא בעיקר היה גורם מקצועי, כלומר זה היה מינוי שהוא מקצועי, זה מישהו שהיה 30 ומשהו שנה במשרד החוץ הסיני, התקדם במעלה הדרגות וצמח ממש במשרד החוץ עם הרבה מאוד ניסיון בעבודת חוץ,
נספק של אזורי אירופה, אסיה, הוא הגיע אלינו אחרי תקופה של 4 שנים כשגריר אוקראינה, והיה נראה כמו מישהו מאוד מקצועי שמגיע באמת לעבוד ולקדם דברים שחשובים. כן, אז הוא מתחיל את הכהונה שלו ממש אל תוך משבר הקורונה. אמרנו, פרק נכבד מפרק הזמן הזה של אותם חודשיים, הוא נאלץ בעצם לשהות בבידוד, משפחתו, יש לו בן, הם נמצאים בסין, והוא נאלץ להתמודד כאן עם הביקורת, כמו כל הנציגים הסינים ברחבי העולם, על כך שמקורה של הקורונה שם בסין. נכון, הוא נאלץ כמו הרבה נציגים של סין בכל רחבי העולם להתמודד עם הרבה ביקורת שהופנתה כלפי סין. הוא הגדיר את זה במה שהתחיל כשמחה לאיד, ואחרי זה כשזה עבר לכל העולם, זה היה סוג של אצבע מאשימה כלפי סין. והוא התבטא בצורה שהיא מאוד יפה, אפילו מכובדת ביחס לתוקפנות שהייתה כלפי סין באותה תקופה. ואני חושבת שהוא התייחס לזה בתור מה שזה, כניסיון לקחת את הטרגדיה הזאת ולמנף אותה לצרכים פוליטיים. מגפות זה דבר שמצער, אבל זה לא משהו שנובע וקורה רק מסין. יש לנו בהיסטוריה מגפות לא מעטות שהגיעו גם ממדינות אחרות, גם ממדינות מערביות, ולא ראינו יותר מדי אצבעות מעטות. כמו שנעשה דווקא כלפי סין והסינים. עדי, כמה הוא הספיק לעסוק, אם בכלל, בכל סוגיית היחסים, בעיקר בכל מה שקשור לעסקים בין שתי המדינות, אפרופו הביקורת שאנחנו שומעים מארצות הברית בשבועות האחרונים על המעורבות הסינית בפרויקטים אסטרטגיים כאן בישראל? הוא התייחס לזה לא מעט, ומהרעיונות איתו עולה משהו מאוד מעניין. כשמעמיקים ברעיונות וששומעים אותו מתבטא, וגם כשרואים את הקורות חיים שלו ואת ההיסטוריה שלו, זה נראה שהוא מתבטא לא רק בצורה שהיא בסיסמאות, או כמין איזה פלקט שבא להגיד משהו שחושב שהוא נכון, אלא כמישהו שמדבר מתוך הבנה אמיתית של הדברים. הוא דיבר על קידום ההשקעות בין ישראל וסין, וציין שאחוז יחסית קטן עוד מסך ההשקעות הסיניות בעולם פותה בישראל, וכולנו יודעים כמה שסין משוות לטכנולוגיות שישראל היא אחת המומחיות. הוא דיבר גם על התיירות, שבכל העולם ובטח בישראל הנתח הסיני שלה הוא רווחי וצומח עד לתקופת הקורונה. ואני חושבת שאם הייתה הזדמנות, אז היינו רואים פה מישהו שבאמת בא לקדם את יחסי הסחר בין ישראל וסין בצורה שהיא אמיתית. עדי וייצנדלר, עורכת הדין, מומחית לסין, תודה רבה ששוחחת איתנו, עדי. תודה רבה תודה לך. תודה רבה, ערב טוב. צעיר חרדי נפצע בלג בעומר ונזקק לטיפול לאחר שהוקה באלימות בידי עובדי קבלן של עיריית ירושלים. הוא גם מספר על נסיבות שקשורות בפציעה הזאת ועל אופן טיפול במשטרה בכל האירוע הזה. הלל ביטון רוזן פגש אותו, הנה. חיים, שלום. שלום. בערב לג בעומר, אתה בעצם יוצא מהבית בשעת לילה מאוחרת, נוסע למרכז העיר, ואז פתאום אתה רואה שביציאה מהבית שלך באחד הכבישים, הכביש חסום. בוא ספר לנו מה קורה מאז. אז אני יוצא מהרכב, אני יושב מאחורה, רואה שיש קונוסים על הכביש, אני יוצא להזיז את הקונוסים שהרכב יוכל לעבור, אני בא, מזיז אותם, פתאום אני חוטף חבטה בפנים, אגרוף לתוך האף, נופל על הרצפה, כולי שוטט דם, ומתחיל לחטוף בעיתות, שלב כלשהו אני נהיה מטושטש, לא רואה, לא מזהה מה הולך סביבי, וממשיכים להרביץ, ואז הגיעו משטרה ומדע, מפנים אותי לבית חולים, אני מגיע לבית החולים, השוטרים איתי, אני מבקש מים, היה עומס בזה, אני מבקש קצת מים לשתות, כדי שאני לא אתעלף, הוציאו לי דם, ירד לי דם, השוטרים לא מסכימים לי. אני מבקש עוד פעם, הם אומרים לאחות להגיד לי שאסור לי מים. אוקיי, אני ככה כמה שעות, הייתי צריך לעשות דברים ברגל, השוטרים לא נתנו, פינו אותי, ישר הוציאו אותי מהזה, לקחו אותי למעצר. אני מגיע למעצר, מייבשים אותי בחדר שם, בזה כמה שעות במעצר. ואז אחרי לקראת הבוקר, בא החוקר, אומר לי בוא איתי, מוציא אותי, הוא מתחיל ככה. אתה סמרטוט, ופה לא שומעים אותי, הוא אומר. אתה חמור ועוד הרבה כללות, התחיל כללות, אני אומר לו, מה עשיתי לך? מה אתה רוצה?
אני, תקפו אותי, אומר לי, אתה משקר, אתה עשית את הכל, אתה זה, תתחיל לצאת לי על החיים, כאילו, הבאת את הדין, כבר החליט מי האשם ומי לא. אוקיי? לוקח אותי לחקירות, כל הזמן נושא להכניס לי שאני האשם ושאני יוצאתי סכין ושאני עשיתי ככה ושאני עשיתי ככה. אני אומר לו, אבל אדוני, אתה רואה שאני כולי על הרצפה, יש סרטונים, תראה את הסרטונים, אני כולי על הרצפה שותת דם. לא, גם אם הייתי רוצה להגיב, לא הייתי יכול. אין לי אופציה להגיב, אני חצי מת. איך אני אגיב להם? הוא אומר לי, לא, אתה, הוא מנסה להוציא ממני הודעה. אני אומר לו, טוב, תן לי לשטוף את הפנים, לשטות משהו, אני עוד שנייה מתעלף. הוא אומר לי, לא, אתה לא תצא מפה, אני אדאג לזה שאתה תהיה פה כמה שיותר. אמר לו, אבל מה עשיתי לך? הוא לא יודע מה להגיד. הוציא אותי, מחזיר אותי למעצר. הוא אומר לי, אתה כמה שיותר, הוא צועק ליד השוטרים שם וליד הערבים, כמה שיותר אני מעכב אותך פה, כמה שאפשר, ואני כולי פרצוף מנופח, עדיין יורד לי דם, האף שלי נסתם מרוב דם, אני נושם רק מהפה בקושי, יש לי רעשים. אין, זה לא מעניין אותו. הבן אדם אומר לי, אתה פה, אתה אשם ואתה זה. הוא כבר החליט מראש שאני אשם, והוא דיבר איתם גם בערבית וצחק איתם, כאילו הם חברים שלו, ואני הכלב שלו. אחרי זה בבוקר את האבא, זה היה אבא ובן, הבנתי, היה עוד תוקפים שאותם לא עצרו, עצרו רק שתיים. אבא ובן זה היה, ואת אבא הוא שחרר בלי ערבות, על הבן הוא ביקש ערבות, ואחרי זה הוא הסכים לשחרר גם אותי בערבות, כי לא היה לו ברירה, שחרר אותי, הלכתי לרופא, הרופא אומר לי, מה זה? כמה מחדלים היה פה? קודם כל תפרים ברגל, למה לא עשו לך תפרים ברגל? דבר שני, כל הפרצוף שלך מנופח, דם, היה צריכים לעשות לך סיטי, צריכים לעשות לך ככה וככה, הביא לי הפנאה להר הצופים, לחוזר וחזרה למחלקה. ישר שלחו אותי לסיטי, הרופא בודק את הרגל, רואה שממשיך לרדת דם וזה, בדיקת עיניים עשו לי, גם העין שלי הייתה גם כואבת, עשו לי כל מיני בדיקות, רק בשש בערב השתחררתי מהבית חולים. מי בעצם היו אותם אנשים שתקפו אותך באלימות כזאת חמורה וחריגה? הם היו עובדי כביש שם שבונים את הכביש, וכל פעם שעוברים אנשים, אם לא נותנים, כאילו לפעמים נותנים לעבור, לפעמים עומדים בצד, לא עושים, כאילו אנשים באים מזיזים ועוברים. ובאותו זמן עבר ערבי לפני, הזיז את הקונוסים והמשיך. ואז באתי אני, בגלל שאני חרדי זה עוד יותר, גם למשטרה וגם לחוקר וגם הערבים, אני שמעתי אותם אומרים משהו אל יהוד, את היהוד, משהו עם יהודי. הם לא דיברו בעברית, הם דיברו בערבית, הם בקושי ידעו עברית, ועדיין לא עשו עם זה כלום עם הדבר הזה. כאילו זה חרדי, זה דמו מותר, זה פחות, אנחנו פחות פחדים לעשות לו בלגן. למה אתה חושב את זה? כי כל הראיות תוכיחו שהערבים אשמים ושזה סוג של פיגוע, זה ממש סוג של פיגוע, וכל הראיות הראו את זה, יש הסרטות, הכל ברור. אז איך מאשימים אותי? כי הם ידעו שאני לא יכול לעשות שום דבר עם זה. אין לי שום כוח ביד, כי החרדים לא יכולים לעשות כלום. אתה בעצם טוען שעברת סוג של פיגוע על ידי עובדי עיריית ירושלים? כן, פיגוע שטוייך על ידי החוקר. זה האשמות חמורות. אני לא מאשים, אני אומר מציאות שאני ראיתי, שהרגשתי עליי. אם ככה חוקר היה מתנהג לבן אדם אחר, הבן אדם היה יוצא עליו בצעקות, ואני עוד הייתי בהלם קרב. אני אומר לו, אני לא יודע, אני לא זוכר, אני בהלם, כאילו מהמכות, פרצוף מנופח ככה, כל הפרצוף שוטט דם עדיין. והחוקר מאשים אותי. על מה אתה מאשים אותי? אתה רואה, יש לך הסרטות, יש לך הכל. למה אתה מאשים אותי? בעצם מה שאתה טוען, חיים, זה שמלבד תקיפה שאתה אפילו מגדיר אותה כסוג של פיגוע על ידי עובדי עיריית ירושלים, אז גם בעצם השוטרים לטענתך לא התנהגו בהגינות ולא ביצעו את עבודתם. אני לא יודע מה הם ניסו לעשות, מה לא. המציאות קובעת שהם מנעו ממני מים, ומנעו ממני לתפור את הרגל, ועוד טיפול ארוך שהייתי צריך לעבור, שאחרי זה השלמתי אותו עד שש בערב, למחרת. זה המציאות. אני לא מאשים אף אחד, אבל אני מביא את המציאות. מה היה? גם החוקר שחקר את האירוע, זאת אומרת שהתאמר בך ואפילו הצהיר, שהוא ישאיר אותך כמה שיותר לטענתך. ולמירה הזאת, גם השוטרים שהיו במעצר אמרו, אני הולך לדפוק אותך פה כמה שיותר, והם שמעו את זה גם. כל השוטרים בבית המעצר? באיפה התאי מעצר, היה שם איזה שתי שוטרים, או אחד אם אני לא טועה, הם בפירוש אמרו את זה. הוא אמר, תוסיף את זה, הוא אמר, אני אמרתי, כשנכנסתי לזה, אמרתי, אני יכול לתקוף אותו? אני מצביע לו עליו, ואני אומר לו, אני יכול לתקוף אותו? הוא היה ענק כזה. הוא אמר לי, חצוף, אני משאיר אותך פה עוד יותר, כמה שיותר. הנה, תוסיף את זה לזה שהוא כותב, שהם חוקר אותי, איך זה נקרא. אומר לי, תוסיף, אומר לשוטר, תכתוב את זה ותוסיף את זה בחזרה. במקום שהוא יבין את המצב, יראה איך אני גמור ושבור, תן לי לשטוף לפחות הפנים, לשטוף אותם, הכל דם, הכל כואב לי. זה לא מעניין אותו. בכל מהלך האירוע, לא הגבת באלימות, לא קיללת אותם, לא היה בעצם שום סיבה נראית לעין שקבוצה של עובדי עירייה בעצם התקפו אותך? לפי מה שאני רואה, לא היה שום סיבה. לפי מה שאני זוכר, ואני כמעט לא זוכר כלום מעוצמת הפצצות שחטפתי לפנים,
שהכל התשתש לי, ועכשיו יש לי גם כאבים באוזן, ואני חצי שומע איתה, ואתמול לא ראיתי בעין ימין כמעט. אני לא רואה שום סיבה שהם יכולים לתקוף אותי ככה. והיה עוד עדי ראייה, הם יכולים להעיד על זה. מה אתה מתכוון לעשות הלאה, חיים? אני לא יודע. אני צריך להתייעץ עם עורך דין, לראות מה אני יכול לעשות. אנחנו רוצים לאחל לך רפואה שלמה, ונקווה שהאמת תצא לאור והצדק יעשה. תודה רבה ששוחחת איתנו. תודה רבה לכם. והנה התגובות. ממשטרת ישראל נמסר בתגובה, מדובר באירוע קטטה אליו הוזעקו השוטרים והגיעו תוך זמן קצר, לאחר בירור וחקירה, עלה החשד כי התקיפה הייתה הדדית בין הצדדים. לאחר שעל פי החשד, נשוא הפנייה הגיע למקום כשהוא בגילופין והפריע לעבודות שהתקיימו. הצדדים נעצרו לחקירה שעודנה מתנהלת ולאחר מכן שוחררו בתנאי הרחקה. בניגוד לנטען, השוטרים אפשרו לחשוד לקבל טיפול רפואי בבית החולים, אליו לובה על ידי שוטר ללא כל התערבות, ורק לאחר שחרורו משם נחקר בגין החשדות המיוחסים לו. מעיריית ירושלים נמסר כי בעת ביצוע עבודות שדרוג התפתח ויכוח בין איש החברה הקבלנית החיצונית לתושב המקום. במהלכו הזמינה החברה משטרה, שני אנשים עוקבו, העבודות נמשכו, אנו פועלים בשיתוף מלא עם התושבים, וצר לנו על המקרה. מנהלי החברה נקראו לבירור ולחידוד הנהלים. עיריית ירושלים רואה בחומרה כל סוג של אלימות, וכך גם הובהר לחברה הקבלנית, זו תגובת העירייה. אנחנו סיימנו כאן מיד הפטריוטים עם ינון מגל, חוזרים לכאן מחר בשמונה, שבוע טוב, בשורות טובות, להתראות.